הידעתם שרעידות אדמה גורמות לצונמי? אז מסתבר שגלי הצונמי הענקיים לא מגיעים סתם משום מקום, רעידות אדמה גורמות להם. צונמי הוא בעצם גל ענק שמתפרץ בעוצמה אל חוף הים, והוא נגרם בעיקר על ידי רעידת אדמה שהתרחשה במעמקי האוקיינוס. אז נכון, אין לנו אוקיינוס, אבל יש סיבה לשלטים המוזרים שמפוזרים בחופי ישראל והם מציינים דרכי מילוט בזמן צונמי, כי זה יכול לקרות גם כאן. אז אם אתם בים ויש רעידת אדמה, התרחקו מיד לפחות קילומטר מהחוף, עלו למקום גבוה ובשעות הראשונות עדיף לא להיכנס מבנים. יש כלל אחד שמציל חיים. הכי בטוח בשטח פתוח. בוא חזרה אליי. בזמן רעידת אדמה צריך לצאת החוצה הכי מהר שאפשר. סבבה? סבבה. אז סגרנו. יופי.